הלוחם מוציא את הקפסולה, את המשגר מהגב שלו, הורס אותו, מחובר לטאבלט שלו, בלחיצת כפתור, יש לך כלי בשמיים. הכלי הזה הוא מערכת נשק משוטטת וחכמה. מלחמות משחר ההיסטוריה הוכרעו לא אחת בזכות נשק מפתיע שהאויב לא התכונן אליו. חייל מזהה מטרה, ברגע שהוא ודאי, מדובר במטרה מופללת, לוחץ העתק, ואתה רואה את החימוש אף בצורה מהירה ובצורה מאוד מאוד מדויקת. מלחמות גם תמיד היו טריגר להמצאות שוברות שוויון, המוציאות את האויב משיווי משקל ומנטרלות אי אלו יתרונות יחסיים שהיו לו ערב המלחמה. יש לו פה מוח, בינה מלאכותית, הוא יודע ללמוד את המטרות, לזהות את המטרות בעצמו. ואז זיהינו אדם חמוש שהוא מטרה מסוכנת. נכון. מה עושים? הוא ממליץ, המערכת ממליצה ללוחם, זאת המטרה שלך, הוא בוחר אותה, והכלי פשוט ביעף מאוד מאוד מהיר ומאוד מאוד מדויק פוגע במטרה. זה רחפן מתאבד. זה רחפן מתאבד חכם. השמיים הם הגבול, זו כבר אינה קלישאה בעולם הסטארט-אפים הצבאיים. מעבר ליתרון היחסי מול האויב, הטכנולוגיה אמורה גם לחסוך בחיי אדם. תחשבו על הסרטים שראיתם של נחילים שיוצאים ונלחמים במקום אנשים. זה מה שאנחנו עושים כאן. 5 שנים מהיום, 10 שנים מהיום, מי שילחם במקומנו, בסוף זה יהיו נחילים של רובוטים. בסוף זה רובוט חכם. אתה משגר 100-200 כאלה באוויר? נכון. הם בוחרים לבד את המטרות, מחליטים מה לעשות, איך לתקוף, מאיזה כיוון, מה לתקוף, מה לא לתקוף.